מרגישים שינוי בזוגיות? אולי פחות משיכה, פחות שיח, פחות כלילות? אני שומעת את זה מזוגות כל הזמן, וגם אצלי בעבר זה היה ככה. אנחנו התרחקנו בזמן האחרון, זה כבר לא כמו פעם, הזוגיות נשחקה עם הזמן, יש יותר לחץ, עבודה, ילדים, עייפות. נכון, החיים משתנים, אבל מה ששכחנו זה שגם אנחנו משתנים. זה אולי הפתיע אתכם, אבל בטבע מונוגמיה לא תמיד הייתה ברירת מחדל. תחשבו על זה. אתם מכירים הרי שנשאר רק עם לביאה אחת? וגם אצל בני האדם, לאורך ההיסטוריה, המונוגמיה לא תמיד הייתה ברורה מאליה. לא סתם כל סדרה שנייה נוגעת בזה. אבל רגע, אני לא אומרת להחליף או לחיות בפוליומוריה. מה שאני אומרת זה שהזוגיות שלנו צריכה להתעדכן. היא לא אמורה להישאר כמו שהייתה. צריכה לעבור עדכון גרסה כל פעם שאנחנו משתנים. כל שלב חדש בחיים. עבודה, ילד חדש, משבר, גיל. זה מביא לשינוי בתוכנו. וזאת הזדמנות לקהל מחדש את הקשר. אני תמיד אומרת שאני נשואה 18 שנה, אבל 11 גרסאות חדשות שלנו. כי כל פעם אנחנו משתנים ובוחרים מחדש לחיות יחד. שבו רגע לבד או ביחד ושאלו את עצמכם, מה השתנה בי בשנה האחרונה? ואיך זה בא לידי ביטוי בזוגיות שלי? תכתבו לכם את התשובה, שתפו אחד את השנייה. זו יכולה להיות התחלה של הגרסה החדשה שלכם כזוג. שתפו אותי. אז כמה פעמים הבנתם שאתם כבר נשואים?